עכשיו נשאלה פה עוד שאלה, הוא שאל כזה דבר, הוא אמר, ברגע שבן אדם מתחיל לנתח דברים וכו' וכו' וכו', אז הוא אומר, מה, זה לא מפספס את המציאות? אתה כאילו לא חי את החיים, במקום לזרום וכו' וכו', אתה במקום הולכים לנתח, מה אמרתי, מה לא אמרתי, מה התכוונתי, זה בטוח ככה, זה לא בטוח ככה. אין לי כאן לפספס את המציאות, נכון? עכשיו, מה האמת? אתה מפספס את המציאות. מבית מסוים, למה? זה כמו להגיד, תגיד לי, שאתה הולך לעבוד בבוקר, אתה לא מפספס את המציאות, אתה יכול ללכת לים, למה אתה הולך לעבוד? אין למה. אתה הולך לעבוד בבוקר כדי שתוכל בערב ללא בסוף שבוע ללכת לים. נכון? מה האמת? שאם יכולת גם ללכת לים כל השבוע וגם לעבוד, היית עושה את זה. אלא מה? שאתה לא יכול רק ללכת לים כל היום, אז אתה מצמצם את עצמך, אתה הולך לעבוד, ואז אתה מרוויח, ואז אתה יכול אחר כך בזמנך הפנוי ללכת לים. עכשיו, אם טוב לבן אדם איכשהו, אז הוא באמת לא צריך לצמצם את עצמו, שלא יבדוק את עצמו, שיגיד מה שהוא רוצה, שידבר מה שהוא רוצה, אף אחד לא בא בתלונות. אבל אם אתה אומר לא טוב לי, אז אתה צריך לצמצם את עצמך, כל דבר לבדוק מה אמרתי, מה לא אמרתי, מה התכוונתי, זה נכון, זה לא נכון, זה כן נכון. ואז אם אתה תתרגל לזה, אז לאט לאט תהיה לך יותר קל אחר כך לעשות את זה תוך כדי פעולה. ואז אתה גם יכול לדבר עם אנשים, וגם תוך כדי שאתה מדבר איתם, לשים לב למילים, לשים לב לדברים, לראות מה קורה בתוך אחד, גם וגם. זאת אומרת, נכון, בהתחלה זה בא על חשבון לעשות דברים אחרים. כי המוח שלך צריך להתחיל לחשוב ולחשוב ולחשוב ולחשוב, וזה נראה דברים אחרים, נכון, אבל הרבה דברים שאתה עושה זה על חשבון דברים אחרים. גם שאתה אוכל, זה על חשבון לטייל. כל דבר זה על חשבון משהו אחר, אלא מה? שאתה עושה את השיקולים. זאת אומרת, אם אני אשקיע זמן בלהבין, אז אחר כך זה יהיה... זה אחר כך ייתן לך יותר זרימה בדברים אחרים. פעם מסופר שמישהו אמר לרבי נחמן, אמר, כאילו היה איזה קטע שהוא... אמר לרבי נחמן, אמר לו שהוא לא יכול לדבר עם אנשים ותוך כדי זה להתרכז בלימוד תורה, משהו כזה. אז הוא אומר, אז רבי נחמן אומר, מה אתה חושב שלהכל מגיעים בבת אחת? מה אתה חושב שבבת אחת אפשר להגיע למצב שאתה גם מדבר עם אנשים וגם תוך כדי זה לומד תורה? לא בבת אחת, אתה תעמול מספיק, ואם אתה תעמול מספיק, אתה תוכל לשלב את שני העולמות. אתה תוכל גם לחשוב וגם לדבר תוך כדי. אתה תוכל גם להתאמץ וגם לנוח תוך כדי נמיד. גם להיות הכי חד וגם לא להתאמץ בכלל. אבל בהתחלה זה באמת משהו על חשבון משהו, כמו שאתה הולך לעבוד על חשבון לטייל, אבל אתה עושה את זה בשביל שבטווח הרחוק אתה תוכל לטייל יותר, אז זה אותו דבר גם בתחום הזה. זאת אומרת שכשהוא אמר, האם לעשות את זה ואת זה ואת זה ואת זה, זה לא בעצם לא לחיות את החיים, אז זה היה משפט שהוא חצי אמת חצי אמת, כי מה האמת? זה לא לחיות את החיים. אבל אז למה זה לא נשמע לו טוב? כי הוא הקצין את זה, כי הוא אדם שהוא אמר, האם ככה וככה זה לא לחיות את החיים, הוא כאילו התכוון להגיד באופן מוחלט. הוא אומר, רגע, אבל אם אני אעשה את זה, אז איך אני אחיה את החיים? אבל מה, שכבר כרגע אתה לא חי את החיים, אתה לא מרוצה מהם, ולכן אתה תעשה את זה, ואתה קצת פחות יחיה את החיים, כדי שאחר כך תוכל לחיות יותר את החיים. זה כאילו כמו תתאמץ עוד קצת, תעבוד קצת נכון, ואז אחר כך תוכל... זאת אומרת שמלך התחילה, הוא הציג את זה בצורה של אם אני אעשה את זה, אז כאילו זה כבר, אז מה הטעם בחיים, ומה זה נתן לי, אבל מה האמת, שזה לא מוחלט, שזה לא באופן מוחלט, שזה לא שחור ולבן, זה לא שאם אתה עושה את זה, יש לך חיים, ואם אתה לא עושה את זה, אין לך חיים בכלל, אלא מה? כשאתה לא עושה את זה, יש לך קצת חיים, יש לך קצת לא חיים, זאת אומרת, אתה קצת גם לא מרוצה מהחיים, אם אתה תעשה את זה, אז אתה פחות תזרום עם השיחה, אבל בדבר רחוק אתה תזרום יותר עם השיחה. הבנו?